ג'וניור. מוטו, את עדיין צריכה אמבטיה לפני הצילום המשפחתי. לא. כדאי שנסיים לבנות את הסופר אמבטיה. סופר אמבטיה אחת כבר מגיעה. אני מכונת ניקיון. בלי אמבטיה למוטו. בלי אמבטיה למוטו. סיימתי. תפסת. נראה טוב. יפה. מודור, הסופר אמבטיה שלך מוכנה. מה את חושבת, מודור? מודור? אוי לא, היא שוב מתחבאת. או-או, דודה קרן וסבא גרבל יחזרו בקרוב. וואי! איזה כיף! מוטו, האמבטיה שלך תהיה אפילו טובה יותר. עם בועות! וואו! מוטו אוהבת בועות! מוטו אוהבת אמבטיה! תודה! יש! מוטו אוהבת את האמבטיה! היי, משפחה, להתכונן! זמן להזיז את הזנב! בנינו סופר אמבטיה! הבנאים! וזה קלאב טסטי! לינות באים! וואו! גורים, שלום! חזרנו עם המסגרת לתמונה! גורים? לאן הם הלכו? הנה אנחנו! הנה אתם! מוכנים לתמונה המשפחתית! נראים טוב ונקיים! מוטו קצת התלכלכה, אז היא התרחצה. איך הצלחת לשכנע את מוטו להתרחץ? אני שכחתי להגיד, מוטו ממש לא אוהב את אמבטיה. טוב, זה עוזר אם האמבטיה נראית ככה. וואו, בניתם למוטו אמבטיה? היא סופר אמבטיה! ראשת העיר מלכה! שלום, גורים! באתי לצלם את התמונה המשפחתית שלכם, נכון, אדון ברווזון? כולם להגיד, בונים עכשיו! בונים עכשיו!